ערב טוב לדוקטור איתן חי כהן ינרוג'ק. שלום שלום, ערב טוב. חוקר טורקיה, מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון ומרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב. מבלוט צ'אווושאולו, זה השם שלו, נכון? אכן, אכן. אמרת כמו שצריך. יפה. 15 שנה לא היה כאן שר חוץ טורקי, למה דווקא עכשיו? למה דווקא עכשיו? אפשר להגיד שהביקור הזה זה בעצם תחנה שנייה אחרי הביקורו של נשיא הרצוג באנקרה. זה בעצם ההמשך של המתקפת החיוכים של טורקיה. טורקיה רוצה לנרמל את היחסים לא רק עם ישראל אלא עם כל ציר של הסכמי אברהם. אנחנו גם רואים את זה עם איחוד האמירויות, עם ערב הסעודית, גם עם מצרים. בכך טורקיה מנסה גם להראות לארצות הברית שהיא עוזבת את המדיניות הלאומתית שלה גם במזרח התיכון, ומנסה להתאים את עצמה לצורכי המערב גם באזור. שזו התפתחות, בעצם... זו התפתחות מאוד מעניינת, אזורית. למה? מה גרם לה... כמובן פיחות של הלירה הטורקית והחולשה של הכלכלה משחק תפקיד מאוד משמעותי. בנובמבר האחרון השליט של איחוד האמירויות מוחמד בן זייד ערך ביקור בטורקיה, ושם הוא הכריז על 10 מיליארד דולר של השקעות, וההשקעה הזאת היא כמובן לא נעשתה בגלל איזשהו חיבה לטורקיה, אלא הוא בעצם קנה את הנטייה של המדיניות החוץ הטורקית, ובכך ראינו גם שהוא גם עשה נרמול עם קטר. אפשר להגיד שאיחוד האמירויות זה בעצם מה שנקרא השחקנית בעלת ההשפעה, הוא נגיד השחקנית המפתח מה שנקרא במזרח התיכון. ופה מה שמעניין זה בעצם החולשה של הלירה הטורקית וכלכלת טורקיה. כלומר, אתה אומר זו הכלכלה, בעיקר. נכון, נכון, כי טורקיה לא יכולה למשוך משקיעים מהמערב, וטורקיה חייבת פשוט להביא לשוק הטורקי איזושהי השפעה זרה, והמשרד בעצם מביא את הבשורה החשובה הזאת לשוק הטורקי. היום למשל הלירה הטורקית הידרדרה לשפל חסר תקדים, 16 לירות טורקיות דולר עוד ועוד, כלומר היא ממשיכה להידרדר. נכון, כי השר האוצר הטורקי לא מקבל את ההחלטות הנדרשות. למשל פה בארץ אנחנו שומעים שיש עליית הריבית, בטורקיה הם עושים את ההפוך, הם מורידים את הריבית כי ככה ארדואן רוצה, כי הוא מאמין שרק עם ריבית נמוכה אזי המשקיעים יוכלו להיכנס לשוק השוק הטורקי, וזה כמובן גורם... בינתיים הוא מערער את השוק, את המשק. תשמע, וצ'אווושאולו מתחיל את הביקור שלו דווקא ברשות הפלסטינית, לא אצלנו. למה? כמובן זה לצורכי פנים, זה תעמולה בבית. הם ספגו ביקורת מאוד מאוד חריפה מפני מהבית שלהם, מה שנקרא מהתומכים שלהם. אז הם רוצים להראות ברגע שהם עושים איזשהו ביקור ממלכתי פה בישראל, אז קודם כל התחנה הראשונה זה רמאללה, וגם ברגע שאנחנו מסתכלים לכותרות בתקשורת הטורקית אנחנו רואים לפני ישראל צ'אווושאולו ביקר בפלסטין, אז זה בעצם יפה, כדי עושה את העבודה. את הרוחות בבית. כן, אוקיי, אז תשמע. זה עושה את העבודה, אז תרשי לי לשאול אותך, אני גם לא כל כך מבין למה אנחנו זורמים עם זה, זה בעצם חומר למחשבה. אני מאוד לא אהבתי את אני מניח שאפשר, אני מניח הזה. שישראל יכולה לספוג את זה ולהפוך את האורח למרוצה יותר, אז למה לא? אני חושב שזה יוצר איזשהו תקדים. אולי גם יאפשר לו, אולי גם יאפשר לו להיות נחמד יותר אלינו במהלך ביקור אוקיי? אני חושב שקודם כל, לפני שאנחנו נצפה שהוא יהיה נחמד כלפינו, אני חושב שכדאי לו מאוד שאנחנו נהיה נחמד כלפיו, כי זה שהוא רוצה לנרמל את היחסים איתנו, זה לא הפוך. כדאי לנו מאוד להזכיר
איפה שאנחנו עומדים היום. מדינת ישראל כבר אינה מדינה מבודדת מ-1948. הגיע הזמן שאחרים יתחילו לרפסות אותנו במקום שאנחנו עשינו את זה בעבר. אז תשמע, אז בוא נמשיך בקו הזה. אתה לא חייב לחשוב כמוני, כמובן. חי, אני רוצה להמשיך בקו הזה. שר התשתיות של טורקיה נועד עם שרת התחבורה שלנו, מרב מיכאלי, בכנס בגרמניה בשבוע שעבר, בגלוי, ושר החוץ שלהם מגיע היום. למה שר האנרגיה של טורקיה לא הצטרף לביקור? אני חושב שזה בגלל הסתייגות ישראלית. ברגע ששר האנרגיה הטורקי גם היה מצטרף לביקור היום, זה נותן איזושהי תמונה לקפריסין וליוון, כביכול טורקיה וישראל מתקרבות יותר ממה שמצפים. אז בישראל עושים את ההתקרבות כמובן באופן מאוד זהיר. נו, אז הנה, זה מענה אולי לשאלה שלך. ישראל עושה את השריר במקום הרצוי. נכון, נכון, אבל אני לא חושב שזה מספיק, אבל עוד הפעם, בוא נתמקד בעיקר. ישראל רוצה להראות לטורקיה שאנחנו כן רוצים לנרמל את היחסים, וככה אני גם מאמין שטורקיה היא נכס עבור ביטחון ישראל. אין לנו שום כוונה להפוך את המדינה החזקה הזאת לאויבת או ליריבה, אבל בו זמנית, היום אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להגיע לשולחן עם תנאים. במה התנאי היסודי? כמובן, לשים קץ להזיקה הכל כך הדוקה הזאת בין טורקיה לחמאס. אז תשמע, כאן אני רוצה, אתה הזכרת, אני רוצה לשאול אותך, יש באמת עניין שעומד בינינו לבין הטורקים, וזה הפעילות של בכירי חמאס שם בשטחם, כבר שנים ארוכות, כמו שאנחנו יודעים. ישראל מבקשת הפחתת פרופיל, או לכל הפחות, או אפילו גירוש אלגנטי שלהם משם. אתה חושב שהטורקים ייתנו את זה? אני חושב שאנחנו לא לבד בדרישה הזאת. בוא נסתכל לתמונה יותר רחבה. גם המצרים הם שמים את אותה הדרישה מול הטורקים בנוגע לאחים המוסלמים. אני חושב שהגיע הזמן למנף את ההשפעה שלנו, והגיע הזמן להפעיל לחץ משותף על הטורקים. אם אנחנו לא נוכל להשיג את מה שאנחנו רוצים היום, אף פעם לא נוכל להשיג. לפעם ראשונה בהיסטוריה של היחסים הבילטרליים, וטורקיה שרוצה לחזור חזרה לכיוונה של ישראל. אנחנו חיוביים, אבל בבקשה נהיה ערניים, ופשוט חייבים לפתוח פה עיניים. טוב, אני אשאל אותך לסיום, חי. אני אשאל אותך לסיום, מחר השר הטורקי נפגש, יש לו סדר יום עמוס, אמרנו יד ושם, פגישה עם שר החוץ לפיד, גם עם שר התיירות יואל רזבוזוב, וגם מפגש עם יוצאי טורקיה בישראל. אתה מוזמן? נכון. אני, או שאחרי הדברים שאמרת כאן, הזמנה. אחרי הדברים שאמרת כאן אולי פחות. לא, אני לא חושב ככה. אני כמובן אזרח במדינת ישראל, ואיבדתי את הדעות, איבדתי את הדעות האישיות שלי. אני באופן אישי לא קיבלתי הזמנה, אבל זה, האירוע הזה פתוח לכל קהל יוצאי טורקיה, ואני בטוח אם אני אלך לשם, אני אתקבל כמו שצריך, כפי שזה נהוג בתרבות הטורקית. ובזה נסיים אם תרצה. כן, בהחלט, תודה רבה לך. דוקטור, אני מאוד מודה לך. דוקטור חי איתן כהן ינרוג'ק, תודה. תודה.